יש 150 מזמורים בתהילים, מתוכם בודדים נכנסו לסדר התפילה. אז יש כאלה שאומרים אותם רק בחגים. יש כאלה זוכים, אומרים אותם בשבת, פעם בשבוע. יש מיוחדים שבמיוחדים, זוכים אותם, אומרים אותם כל יום. ויש בודדים, שניים, שאומרים אותם יותר מפעם ביום. אשרי שבבתיך אתה אומר אותו 3 פעמים ביום. למצח בגנות יזמור שיר, אלוהים יחוננו ויברכנו, יאיר פניו את הסלע, אומרים פעמיים ביום. ובספירת העומר אומרים אותו 3 פעמים. מה המיוחד בשני המזמורים האלה? אלה מזמורים שאתה אומר בהם שמלכותו בכל משלה. ואשרי שבבתיך אתה אומר, ידוך השם כל מעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים. שלטך בכל דור ודור, להודיע לבני אדם כולם, ממזרח שם יפה מבואו, גם על המצח, בגנות יזמור שיר, אלוהים יחוננו ויברכנו, ולריבונו שם תאיר לנו את העיניים, שנראה איך כל העולם אתה מנהל אותו, לדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, מה? כי אתה עושה סדר, כי תשפוט עמים מישור, ולמי בארץ תלכם סלע, עוד אתה יודוך עמים אלוהים, שמה שארץ ישראל נותנת יבולה, יברכן אלוהים אלינו. זאת אומרת, אנחנו, חכמנו, שתקנו את סדר התפילה, בחרו לנו את המזמורים האלה, לעניין הזה, במיוחד כהכנה למתן תורה, שנבין שכל העולם תלוי במתן תורה. כי על פניו נראה כאילו זה לנו, אבל זה לא רק לנו. חכמנו אמרו, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם את התורה מקבלים אותה, ואם לא, כל העולם כולו טוב עבור. אין, כי זה לתקן עולם מלכות שדי. יהי רצון ונזכה לראות עין בעין איך הדברים האלה פועלים, אמן ואמן. אמן.